בוא תסתכל בעצם. בוא תסתכל בעצם. בוא תסתכל בעצם. איך קוראים לזה? מה? איך קוראים לזה? מה? אולי אם נעשה פירוק. בוא תסתכל בעצם. שוט יש לך פה. בוא תסתכל בעצם. אז אני צריך אחרי העמוד הזה להתחיל לקחת זווית. כן, מעט יותר, כן, בדיוק. ואז אני נשאר פה נגיד. ואז אתה נשאר פה ואז אני מתחיל. מה אתה עושה? סודוקו. התכוונתי בהונגריה. אני עובד בסוכנות. איזה סוכנות? תיווך? הסוכנות היהודית. מגניב. מה עושים שם? נו. הרבה דברים. מלמד עברית. הילד, באמת? חנן, לא. ואז פה הילד מוציאה שני איזה תפוחים. לא, זה מעביר, אה? בדיוק. הילד מוציאה שני תפוחים, רוצה תפוח, ואז כאילו מושיטה לי. ואז אני עם הרשתה שלו. ברגע שאתה מסיים את זה, ברגע שהיא מושיטה, אני כבר אתה פה. כן. מושיטה לי את התפוח. מהסס? מה, זה לא קשר? חנה לוקח את התפוח ומתיישב על הרצפה לידה, זה אחר כך נשאר. ואז אני עובר למין שוט כזה. בדיוק, פה כבר שואלת אותו איפה אתה עושה את הסדר, כי אז זה כבר הזוגי הזה. כן. ביניהם, אני מניח אצל החברים שלי מהסוכנות מה איתך, ואז תתחיל פה. אני לא יודע, כולם, לא, יודע מה, אל תתחיל עדיין. כן, בדיוק, תמשיך. כולם הולכים לבית הכנסת הגדול, חנה באת לו, הילד זה המוני לי מדי. אני מבין, לא רע, לוקח ביס, לא רע, איילת, אני מאוד בררנית. רגע, ברח לי. אני מאוד בררנית לגבי התפוחים, מה חסר לך כאן, בדיוק. פה אני כאילו אתה, זה בדיוק הנקודה. מה חסר לך כאן, חוץ מתפוחים, תפוחים כבר סגרתי, אבל אייס קפה אין. אפשר למצוא פה בדיוק, תעשה לי כאלה, אבל קטנים כאלה.